נראה את הכתבה שהכין יובל קינג על היום בקהיר ונחזר לאולפן. קהיר בכלל והצבא בפרט יכוננו כסי לקראת הערב. נגמשים וחיילים יפרסו באזורים הרגישים בעקבות הקריאה של האחים המוסלמים למיליוני מצרים להגיע לקהיר ולהראות את תמיכתם בנשיא המודח מורסי עם שבירת הצום. יא ברדעי יא עמיל ואמריקה יא דליל כולנה מע הרייס כולנה מע הרייס في القاهرة حشد ما لا يقل عن 15 مليون مصري علشان الناس كلها تعرف ان مش رابعة العدوية فقط هم اللي ضد الانقلاب كل مصر ضد الانقلاب هيبقى في مسيرات لجهات مختلفة الاتحادية الحرس الجمهوري وزارة الدفاع ما عندناش اي مشكلة موسي עצמו עדיין מוחזק במעצר בית תחת השכחת הצבא ואינו נראה בציבור. בריאיון ל-CNN מספר אחד מבניו כי הפעם האחרונה שבראה אותו הייתה יממה לפני שהודח והוא עדיין רואה בו שליטה החוקי והבלעדי של מצרים. 30 יוניו مش ثورة لن يستطيع التاريخ ابدا ولم تجرؤ لا الإدارة الأمريكية ولا غيرها انها تسمي 30 يونيو ثورة ابدا. ليه؟ لان مفيش ثورة في الدنيا كلها بتجيب حكم عسكري, مفيش ثورة في الدنيا كلها بتلغي الصناديق. מנגד ממשיך השלטון החדש בצעדים לבניית מערכת פוליטית חדשה. הערב מונה לראש הממשלה גם סגן, והשניים מבטיחים כי עד השבוע הבא תקום ממשלה. אבל בעוד המחנה שהדיח את מורסי מנצל את חודש הרמדאן למנוחה, המחנה שרוצה כי ישוב, אינו מתכוון ללכת לשום מקום.